חצי שנה אחרי מרדל העוברים בבית החולים אסותא בראשון לציון, היולדת ובעלה מודיעים כי יגישו תביעה על סך 100 מיליון שקלים נגד בית החולים. לאחרונה בית המשפט העליון פסק לטובת בני הזוג והורה להפסיק את החיפוש אחר ההורים הביולוגיים. עורכת הדין גלית קרנר גמון, מומחית לרשלנות רפואית ויושבת ראש ועדת נזיקין במחוז מרכז בלשכת עורכי הדין, שלום. שלום, בוקר טוב, צהריים טובים. אחת הפרשות הקשות שידענו בתחום, איפה עומדים הדברים? זה באמת פרשה שרבה נסתר בה על הגלוי, היות ועד היום גם משרד הבריאות וגם אסותא לא מגלים את כל מה שהם צריכים לגלות לבני הזוג, ללקוחות שלי, וכמובן לשאר הציבור. אנחנו באמת הגשנו תביעה ייחודית וראשונה מסוגה בעולם, ומבקשים מבית המשפט בארץ, וזה גם חידוש, לצאת מתוך נקודת המוצא של פסיקת פיצויים יחסית נמוכים לנפגעים של רשלנות רפואית, ולעמוד על כך, ואנחנו נעמוד על כך, שבית המשפט ינסה לעשות מה שנקרא משפט משווה לפסיקת פיצויים כמו בארצות הברית, היות ואנחנו מדברים על תחום רווחי, על בית חולים שעושה 10,000 טיפולים, מחזורי טיפול בשנה. אגב, צמצמו את הפעילות ב-50%, נכון? צמצמו עד לפי הידוע לי לתקופה מסוימת, ואני לא בדקתי נכון להיום אם החזירו את זה. היה נכון לסגור את המחלקה, לדעתך? אני לא חושבת שזה המקום שלי להגיד אם לסגור או לא, בוודאי שהיא חייבת להיות מפוקחת. אגב, חובת משרד הבריאות שהוא גם... יש לו חלק משמעותי שלא מדברים על זה מספיק לעניות דעתי, בפיקוח ובכישלון המהדהד הזה, שלאפשר לאסותא לבצע טיפולים על ידי כוח אדם מצומצם, עייף לחוץ בשעות, את יודעת? תעשו בדיקה ותראו האם כל אדם, לא רק רופא או לבורנט, יכול לעבוד בשתיים לפנות בוקר ולהקפיד ולבצע את אותה עבודה שמחייבת תשומת לב מרבית. את אומרת בעצם הכתובת הייתה על הקיר? כן, הכתובת הייתה על הקיר באופן חד משמעי, ידעו על זה מראש ולא עשו שום דבר. כן, מה שלום היולדת ובן הזוג שלה, מה שלום התינוקת סופיה בימים אלו? סופיה היא באמת מתאוששת בצורה מעוררת שביעות רצון מניתוח נוסף לא פשוט שהיא עברה. היא תיאלץ לעבור עוד ניתוחים, אני חושבת שהאפוטרופסיות לדין שמונו בתיק הזה באמת בצורה יוצאת דופן. שלוש אפוטרופסיות אמרו כמה הן רואות בצורה מעוררת התפעלות והשתאות את הטיפול ההורי של הזוג שאני מייצגת בסופיה. והם מתאוששים ורק רוצים שגרה. וכיום הגישו בקשה, אם אתם יודעים את זה, לפני כשבוע, מספר ימים, בקשה לדיון נוסף. אוקיי. בהרכב מורחב של בית המשפט העליון. ואני אומרת, אולי די, אולי תכבדו גם את החלטת בית משפט העליון. שמה בעצם? הם אומרים שהם זה כמובן הצד השני שמייצג מספר זוגות. שלא מקבלים את החלטת בית המשפט העליון, ואומרים, אנחנו מבקשים... שלא לבדוק את ההורים הביולוגיים, זה מה שאת בעצם... נכון, לדון מחדש את ההורים הגנטיים, בעצם לבצע המשך חיפוש אחר ההורים הגנטיים, כשעשו את... כמה זוגות נבדקו? למעלה מ-20, נכון? שש זוגות ביקשו. לא, בעבר. בעבר רק זוג אחד נבדק. זוג אחד, אוקיי. זוג אחד... אחרי שאסותא אמרה במסגרת אותו דיון קודם הראשון בסדרה, שהם בוודאות של 96% הם ההורים. ואז באמת נעשתה הבדיקה. גילתה שהם לא ההורים, וכשבית המשפט שאל את אסותא, באיזה שלב, יש הרי 5 שלבים, אוקיי? באיזה שלב קרתה הטעות? אף אחד לא ידע לענות על זה, וזו הסיבה אגב שגם משרד הבריאות בהכרזה שלו לתקשורת אמר בשעתו, אנחנו מורים על הפסקת חיפוש ההורים הגנטיים, כי זאת תיבת פנדורה, חברים. אנחנו, אני אומרת את זה, אוקיי? זאת תיבת פנדורה. הלקוחות שלי הם בוודאות די מסתברת, בהסתברות גבוהה. לא הזוג היחידי שמגדל ילד עם מטען גנטי שונה. כן. סיפור לא פשוט, גלית. תודה רבה לך שהיית איתנו בנושא הזה. תודה רבה. ושהבריאות לכולם. אמן. תודה רבה.